וואט. יש עבירה תוקף. הנה מסירה לשלוש. לא נכנס, עבירה של... עבירה, שוב עבירה תוקף, מיטשל וואט? עבירה שנייה של מיטשל וואט. כל כך הרבה עבירות הנס ציון כבר. שימו לב לעבירות על המסך, שימו לב כמה עבירות כבר נשלקו לנס ציונה. וכמובן גם עבדלי הבטיח, עבדלי קיים, עבירה טכנית לאופר ברקוביץ'. על נגוף של נסטרנקו, מצליח לקחת זריקה שנשרקת לו, אבל עבירה. דווקא לצד השני מיטשל וואט עם בקנר מבין כולם שם. איבוד כדור של נס ציונה. ג'ון דיברטל אומר עובר את סקואר, לא, מוציא ממנו עבירה. כמה עבירות אנחנו רואים היום. סימן בלתי ספורטיבית גם? נו באמת. לא. לא מאמין כאן, לא. עבירה רגילה לגמרי. הייתה עבירה, כן? הייתה. רגילה לגמרי. ג'ון ג'ון די ברטל, לא. לא קולה, שריקה לעבירה. זה אותו שופט לוקח את כל הזריקות, אגב. אתם אצלנו בעולם לב המושבה עם 10 יתרון למכבי חיפה, 48-38-6-2 מפתיחת המחצית השנייה לירוקים. האמת שוב התעסקנו לא מעט פה בענייני שופטים קצת על השריקות שלהם. הנה בנה עם מצולף שלושה עוד הטעיה ו... משאיר את הכדור למכבי חיפה, מבטל את השריקה של עצמו. ואני חייב לומר שהרומן פה של השופטים עם נס ציונה וגם האמת עם מכבי חיפה מדי פעם פה מתמשך. הם ללא ספק חלק מהצוות המרכזי כאן במשחק הזה מעבר לשחקנים ומאוד בולטים. הופה, בקנר, זה עבירה, מה זה עבירה? חתיכת בומבה שם בקנר נותן לסקוורר. בקנר שם נתן חתיכת בומבה לסקוורר. את זה השופטים לא ראו.